ואמא שלך. טוב, נו. מתן, יש בעיה. שוב פעם אין סוכר. טוב, יאללה, בוא נלך לקנות. נו, תכין כבר. טוב, מתן, כמה סוכר? אני יודע, לפי העין. מה אתה עושה כבר? נו, חכה שנייה. 1, 2, יודע מה? בדיוק כמו שאני אוהב. תאר שלא יישפך. אני יודע מה אתה אוהב. טוב, תלך. תשאיר את זה ככה? רגע, למה אנחנו שמים כל כך הרבה סוכר? כי זה מסורת!